להקת בית ספר הפכה כבר לפני 7 שנים להרכב המטל הישראלי הראשון ששחרר אלבום בלייבל מטל בינלאומי ענק. בימים אלה עובדים חברי הלהקה על האלבום השלישי, כשהפעם רק גיוס כספים מהמעריצים יצליח להשלים את הפקתו. רפי ברבירו שלנו פגש אותם. חבורת הנערים ממכבים רעות שהקימה את להקת המטל בית ספר ב-1998 לא האמינו שיגעו בתהילת עולם. הם כבר הוציאו אלבום באחד הלייבלים הנחשבים בעולם המטל וניגנו לצד אגדות חיות בהן ספלטורה, למ אוף גאד, מגדס ועוד. כשעשינו את הטור עם ספלטורה כל יום אנדריאס קיסר, הגיטריסט האגדי שלהם, עלה לנגן איתנו שיר של ACDC כל ערב, כי הוא שמע שאנחנו עושים קאבר ל-ACDC בסט. הרי כל החלום היה, כשהתחלנו את זה, זה להיות אחת מהלהקות האלה שאנחנו אוהבים, ולהיות שם, ולהיות איתם במגרש הזה. אז עכשיו אנחנו שם, ואנחנו חלק מהאנשים האלה, והם רוצים לעלות לנגן איתנו על הבמה. סנת המטל המקומית אינה מושמעת כמעט בתחנות הרדיו בציון, אבל מבחינת בית ספר, הסנה מבעבעת חיה ובועטת. יש המון המון להקות שמנגנות, והרמה ללא ספק עלתה. גם מבחינת איך אנשים מנגנים, וגם מבחינת הידע והציוד שיש לנו פה היום בארץ להפיק אלבומי מטל. בימים אלו הם עובדים על אלבום שלישי, רק שעכשיו אין לייבל בינלאומי שייתן גב, אז החבר'ה החליטו לבקש גמילות חסדים מהמעריצים ברשת. פשוט, אתה יודע, לבקש מהאנשים שיעזרו לנו, ובתמורה נוכל להחזיר להם עם, אתה יודע, עם הורדות דיגיטליות של השיר, של האלבום החדש ברגע שהוא יצא, או אם זה מרצ'נדייס של הלהקה. חלק מחברי הלהקה כבר הפכו ללקויי שמיעה מהווליום הגבוה והדיסטורשנים המכסחים. אבל זה רק מדליק אותם יותר. ממסטר הלאה. תודה.